אז מה שאמרתי מקודם זה שאפשר לחשוב, זאת אומרת, הספקטרל דיקופוזישן, איך שאני חושב עליו, זה שהמטריצה הזו זו מטריצת פרוג'קשן. כי היא לוקחת וקטור X, ולוקחת כמה ממנו יושב על פסי I, הנה פרודקט, ואז זה מספר, ואז מטילה את זה על פסי I, נכון? זה כאילו הדרך להטיל. אז בעצם אפשר לפרק את M להטלות כאילו על הבסיס האוטונורמלי שלנו. וזה הספקטרל דיקומפוזישן, זה מה שזה אומר. אחרי שיודעים את זה, אין פחות או יותר שום סיבה לעבוד עם המטריצה בה, כמו שהיא כתובה, בבסיס הסטנדרטי, כאילו, כי זה הבסיס הנכון לעבוד איתו עכשיו. באמת, אף פעם לא ניגע במטריצה עצמה יותר, אני כתמיד ככה אנחנו במטריצה. אוקיי, ואז זה בעצם מה שאמרתי עכשיו, ואז אמרנו שנקודת מבט הזו יש הרבה אפליקציות, למשל אפשר לקחת את החזקה של מטריצה מאוד בקלות, להבין גם אינטואיטיבית מה היא אומרת. לוקחים את ההטלה, אבל לוקחים את המשקל בריבוע. אפשר לדבר על האינברס, גם כשאין אינברס, אפשר להסתכל רק על הערכים עצמיים שהם לא אפס. ודיברנו על, אוקיי, במקרה של פוזיטיב סמי דפינית מטריקס, זאת אומרת כל הערכים העצמיים הם אי שליליים, אפשר גם לדבר על שורש, אפשר להגדיר שורש בהרבה דרכים, אבל הדרך הזו מאפשרת לנו להגדיר את זה בצורה מאוד אינטואיטיבית שמתעקדת עם הדרכים האחרות, היותר כלליות לפעמים גם. אתה יכול להסתיר שום מה זה המונח הזה? זה פשוט קבוצת הוקטורים שהמכפלה הפנימית שלהם אפס, כאילו במרחב המשלים? רגע, איפה? לא הבנתי? מה? הוקטור המונח, כאילו, ה-V מונח. יש אליו את הפלוס הזה למעלה, בשקף הקודם. בשקף הקודם, אוקיי. כן. V מונח. מה אתה? אני לא רואה V. ליד הצלב הזה אולי? זה? עם צלב, כן. אז זה פשוט ההגדרה. זה ההגדרה של הסודו אינברס, זה מסומן ככה עם דאגר כזה. אוקיי. יש שוקים. אז זה פשוט ההגדרה של סודו אינברס, ככה מסונים את זה. אוקיי, סבבה. טוב. אנחנו לא צריכים את זה עכשיו, רק רציתי להגיד משהו על זה, אנחנו אולי ניגע בזה בסוף הקורס, תמיד כמה נספיק. בקרון זה האינברס כשהם לא מסתכלים על הגרעין. אוקיי. יופי. ואז הוכחנו, זאת אומרת, אני צריך את זה להרבה דברים אחרים, אבל הוכחנו למשל שהטריס של מטריצה זה סכום הערכים העצמיים. את זה עשינו איך, אני מזכיר. אז קודם כל נזכרנו במוסחה הזו של הדטרמיננטות שהיא מוכרת לכם, וגזרנו ממנה, או יותר נכון נשארתי לכן לגזור ממנה את העובדה הזאת, שיש לו שם, Weinstein, Aaron, Schwartz, Determinant Identity. קל מאוד להסיק את זה מזה, אם קולטים את הטריק הקטן הזה, שגם מצליח את הפרקטיקה עליהם, אחרת זה כזה, אני יודע, טריקי. וזה אפשר לנו לפתח את הדטרמיננטה בצורה הזו, זאת אומרת, אפשר לחשוב על הטרייס כמו קירוב לינארי לדטרמיננטה, ועד ה-identity. ובעזרת שני הדברים האלה, ה-identity המוזרה, המוזר הוא מקודם, והדבר הזה, הוכחנו שהטריס הוא ציקלי, בזה אנחנו משתמש מלא פעמים, אז אני רוצה לתת. עכשיו פשוט לזכור את זה, אבל איכשהו רציתי שתראו את ההוכחה. פשוט השבנו את המקדמים של האפסילון בשני הפתוחים, ומפה קל להסיק את זה, לפחות למטריצות סימטריות ממשיות, קל להסיק את זה איך שעשינו, כי פשוט אפשר לקחת את M לפי הפירוק הספקטרלי שלה ולהעביר את ה-U-transpose לפה, ואז הוא נעלם עם ה-U. נשאר רק את הסיגמה, והטרייס של סיגמה, הטרייס של מטריצה אלכסונית, זה ממש הכניסות על האלכסונית, כמו שיש שם, וזה הערכים העצמיים. יופי, מצוין. ואז דיברנו קצת על גרפים קוספקטרליים, אני מקווה שעשיתם את זה, זה דווקא תרגיל נחמד כזה, לקחת מטריצת פרמוטציה ולהראות, סליחה, לקחת גרפים איזומורפיים, זאת אומרת שיש פרמוטציה בין הצמתים שלהם ששומר להקשתות, ולהראות שאלו קוספקטרליים. אז אם עשיתם את זה, אתם ראיתם שהערכים העצמיים נשארים, אבל הווקטורים העצמיים משתנים. זה קורה בהרבה סיטואציות אחרות. אז תרגיל טוב, תעשו אתם לא עשיתם. והנה הפתרון, כאילו שתרגיל את זה. ודיברנו על זה שלא כל גרפים שהם קוספקטרליים הם בהכרח איזומורפיים.
כל קוספקטרלים זה אומר שיש להם אותם ערכים עצמיים עם אותן כפילויות, יכול להיות, וזה מצב שיש גרפים מאוד שונים, ובכל זאת יש להם מסתבר אותם ערכים עצמיים עם אותן כפילויות. עכשיו בדקתי את זה, האמת, ימין את זה. ובאיזשהו מובן זה הדוגמה הכי קטנה או משהו גם, זאת אומרת, זה לא שאכלתי למצוא דוגמה. אוקיי, ואז אמרנו למשל שמספר הקשתות הוא תכונה ספקטרלית, זאת אומרת תכונה שאפשר לקרוא אותה מהספקטרום, הערכים העצמיים, כי מספר הקשתות, אוקיי, פעמיים מספר הקשתות זה סכום הערכים העצמיים בריבוע למשל, דיברנו על משולשים וכו'. ואז אני חושב שזה היה פחות הרסוף, דיברנו על הפידלר value, פיידלר value, שאומר ש... כאילו אם מסתכלים על לפלסיאן של מטריצה, אז הערך העצמי הראשון שלה הוא אפס. כן, אנחנו, רק אני אזכיר אותם, הלמדות זה הדרך שלנו לסמן את הערכים העצמיים של הפלסיאן, זה כאילו כמו L, למד, למדה, L, הפלסיאן, ומיו בשביל ה-regency matrix, כי זה M ומיו, זה הדרך שאני זוכר את זה, לא יודע. אז בלפלסיאן למדה אחד הוא תמיד אפס, ומה שפידלר אמר זה שאם למדה שתיים, הערך העצמי הבא בתור, הוא לא אפס, לחילופין, כאילו, אפס הוא מכפילות אחד, אז הגרף קשיר וזה אינדרקטי. נכון, והוכחנו את זה בתכלס באיזשהו מובן כמה דרכים. זה היה פה, בצד. אוקיי, יופי. והדבר האחרון שעשינו היה באמת ניתח את הספקטרום של גרף רגל. חושב את הדבר האחרון שעשינו? אוקיי, אז זו היה פעם שעברה. בתרגול גם עשיתם עוד תרגילים מהסוג הזה, או פיתחתם אפילו טכניקות לאיך למצוא ערכים עצמיים של גרפים שהם באים מגרפים פשוטים יותר, פעולות. למשל, הסוג של הטנזורינג הזה שהיה שם, הוא הזיהוי, זאת מקרה של פאף למשל, פאף קשה לחשב פאף עצמיים שלו בידיים. למעגל זה קל, ואז מה שציר עשתה, היא הראתה מין זיהוי של צמתים שאפשר להיות באיזשהו צורה טריקית עם המטריצת פי הזאת, שהם... אומרת מה הזיהוי, שהיא תופסת, מקודדת את הזיהוי, אפשר לעשות רדוקציה מחישוב הערכים העצמיים של הפאף לחישוב הערכים העצמיים של האיגוד. אז זה דווקא טריקים מאוד נחמדים, אבל זה ייגמר פחות או יותר שם. ברוב המקרים אנחנו לא נוכל לחשב ערכים עצמיים בדיוק, ואנחנו גם לא נצטרך, אוקיי? אבל טוב לראות את הדברים האלה במקרים שונים, וגם שימושי. אוקיי, אז עכשיו נתחיל את הפורמלית ההרצאה החדשה, אלא אם כן יש שאלות על מה שהיה. אוקיי, צריך חופשי אבל לשאול שאלות, בסדר? אז אז ה-Rayleigh quotient, זה מושג מאוד מאוד חשוב, אם נראה אותו מעכשיו בכל הרצאה. אז ה-Rayleigh quotient של וקטור X, בהינתן מטריצה M, זה הביטוי הזה. אוקיי, אז יש לכם מטריצה M, קבועה כבר, ועכשיו אתם עוברים X, X אם אתם רוצים, וחושבים על מה ה-Rayleigh quotient של X, ביחס ל-M, אבל אתם כבר לא אומרים ביחס ל-M. אז זה מה שכתוב פה, אוקיי? הגורם למטה, אפשר להתעלם ממנו, אם מניחים ש-X הוא נורמל, נכון? כי הגורם שכתוב למטה זה פשוט האורך של X בריבוע, אז אם הוא 1, אפשר להניח שהוא 1, אז אפשר להתעלם ממנו, ואפשר להניח שהוא אחד, כי אם מכפילים את x באיזשהו קבוע, לא אפס, אז השבר הזה לא משתנה, כי גם למעלה וגם למטה זה מכפל לאותו דבר. ה-c בריבוע הזה יצא משני היקפים. אז יש כאלה שמגדירים את ה-Rayleigh quotient ככה, ויש כאלה שמגדירים אותו, כאילו, כולם כמעט מגדירים מה שאני מגדיר, יש כאלה שאומרים ככה ומתכוונים, בסדר, x הוא נורמל, x הוא מהנורמה של, הנורמה 2 של x הוא 1. אוקיי? כאילו... תזכירו, אלא אמרתי את זה פה. זה הנורמה 2, נכון? וזה נורמה 2 בריבוע. שזה 1, במקרה שזה 1 זה לא נורמה 2. אוקיי, אז בואו נעשה ניסוי כבר רגע, נראה אם אנחנו מבינים. מה ה-Rayleigh quotient של וקטור עצמי של M? ערך עצמי. יפה מאוד, זה ערך עצמי. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח איזשהו פסאי, אם פסאי, אייגן וקטור of M, with אייגן value U, למשל, אז נכון, אז מה זה? יש פה פסאי טרנספוז
M פסאי חלקי פסאי טרנספוז פסאי, אבל M פסאי זה בסך הכל מיו פסאי. אז זה פשוט... זהו. ואז אפשר להוציא את המיו החוצה כזה, ופשוט. אוקיי, אז באיזשהו מובן מה שקורה פה, ברייל איקוושן זה... טוב, תכף נראה את זה, אבל... אוקיי, אז לערכים עצמיים זה מקבל, אוקיי, נשאר כאן. לערכים עצמיים, הרייל איקוושן מחזיר, סליחה, לוקטורים עצמיים, הרייל איקוושן מחזיר את הערך העצמי, באופן כללי הוא מחזיר איזשהו צירוף שלהם לפי הוקטורים העצמיים שעכשיו נראה. אבל זה המושג, המושג עצמו ברור, יש מספר. לכל X, לכל וקטור מתאים מספר. אוקיי, אז מה ה-Rayleigh quotient הכי גדול שאפשר להשיג, לדעתכם? כאילו, אתם ממקסימים על כל ה-X'ים, שהם לא 0, זה לא מוגדר ל-0. ערך עצמי מקסימלי. יפה מאוד, מצוין. בואו נוכיח את זה, אבל זה באמת נכון. יש הרבה דרכים לראות את זה, אבל איכשהו... קודם כל אפשר להגיע לערך עצמי המקסימלי, כי כרגע הראינו שאם ניקח את הוקטור העצמי, אז נקבל את הערך העצמי המקסימלי, ולפחות זה. אבל באופן כללי, נכון, אני רק אזכיר שזה ה-Rayleigh quotient, פתחתי עצמי להשתמש בפסאי, זה ה-Rayleigh quotient. בוא נניח, זה פשוט יותר נוח, שפסאי טרנספוז פסאי שווה ל-1, זאת אומרת נרמלנו את פסאי. אוקיי? פשוט הרבה יותר נוח מקום לכתוב את זה, ובסוף לצמצם את זה. אז נכון, בגלל ש-M אפשר לכתוב אותו כתור סכום של... אוי, פתאום דווקא אני חושב ש... אני עכשיו הולך לכתוב הרבה פסאי עין, אז אולי עדיף שהפסאי מקודם יהיה X כדי שנבדיל ביניהם, בסדר? אז אני מוחק את אלה, סתם שנשאר מחוץ. רק החלפתי את השם שם. אז נכון, M אפשר לכתוב אותה ככה, זה הפירוק הספקטרלי של M. נכון? אני פשוט רוצה לכתוב את ה-Rayleigh quotient, לא כמו X טרנספוז MX, אלא לראות איך זה נראה בבסיס, בפירוק הספקטרלי. פשוט אני אציב את ה-M הזה בפנים, כן, כך. זה נכון, לא רק למטריצות סימטריות? ה-Rayleigh quotient או הפירוק? ה-Rayleigh quotient מודע רק לסימטריות? לא, דווקא אפשר להגדיר אותו, אני מניח, ללא סימטריות, כן. אבל... אבל אז הטענה הזאת לא נכונה, לא? אז צריך, כאילו, אז אין ערכים עצמיים, יש... כאילו, הדבר הנכון להסתכל עליהם זה ערכים סינגולריים. וה-question, טוב, אין פה טענה, יש פה ה-question, תשובה ל-question, יהיה תשובה אחרת, אבל אני לא כל כך ראיתי שימוש של זה עדיין. מטריד אותו סימטריות, בעולם הקטן שלי, של מדעי המחשב, אז... אוקיי, אז X טרנספוז MX, נכון, הדבר הזה הוא... אוקיי, כמובן שזה... זאת אומרת, הסכום וה-X טרנספוז X מתחלפים, כן? כאילו, לאט לאט, זה X טרנספוז, מה שכתוב פה, X, אבל אפשר להכניס את X טרנספוז וה-X לתוך המחוברים עצמם. אז זה שווה סכום, i, הולך להתעדן, למדה i, אז בצד שמאל יש לנו x טרנספוז, סליחה, psi i טרנספוז x, ומה זה? כאילו, אוקיי, אני לא יודע, אין תשובה טובה לה, יש שני מספרים והם שווים, נכון? זה פשוט ה-inner product בין xi ל-psi i, x ל-psi i טרנספוז. זה הפרוג'קשן, כאילו גודל הפרוג'קשן. אז זה פשוט, הדבר הזה בריבוע. נכון? זה איזשהו מספר בריבוע. ופה קל לראות שערך העצמי הכי גדול, הבטחתי לכתוב מיו, אז אני אכתוב מיו במקום למדה, לא מאוד משנה, אבל הערך העצמי הכי גדול הוא מיו אחד. נכון? כי מה יש לכם פה? יש לכם וקטור x שהנורמה שלו היא 1, זאת אומרת x טרנספוז x שווה ל-1, נכון? אז מה אתם יודעים להגיד על הסכום של הדברים האלה? תשכחו מהמיו i, תתעלמו ממנו רגע, על הסכום של הדברים האלה בלי המיו i עצמו, כמה זה יהיה שווה? 1. 1, נכון? כי זה... פיתגורס כזה. כן, בדיוק.
אם לא היה כתוב פה את ה-MUI, תתעלמו ממנו בעיניים רגע. אז מה שכתוב פה זה סכום אורכי ההטלות של X על כל הבסיס האוטונורמלי הזה, שזה בדיוק האורך של X, זה בדיוק פיתגורס. נכון? זה, כאילו, קוראים איזה פרסבל, אם רוצים להישמע את זה. יותר כזה קולים, אבל זה זה. נכון? כי זה פשוט אורכי ההטלות של X על בסיס האוטונורמלי נותן בחזרה את האורך אורכי ההטלות בריבוע, סליחה, של X על בסיס האוטונורמלי נותן את האורך בריבוע של X. פיתגורס זה בריבוע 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 של X. יותר ממדים. אוקיי, אז כאילו אפשר לחשוב על זה, כאילו יש לכם תקציב, יש לכם אלה מספרים, הסכום שלהם חייב להיות 1, כי נרמלנו את X, האורך של X להיות 1, אז ואתם צריכים לפזר אותם ולקחת צירוף של MUI עם המספרים האלה. אם אתם רוצים למקסם אותו, אתם תיקחו את כל המשקל שלכם על הכי גדול. אין דרך יותר טובה מזה. אוקיי, אז התשובה היא שבאמת MU1, אנחנו נצטרך את הזהות הזו באופן כללי, כי ככה נחשוב על זה כל הזמן. הרי לי קרושן, יכול להיות כמו שאנחנו לא אוהבים לחשוב על N כמטריצה סתם, אוהבים להסתכל עליו בפירוק הספקטרלי שלה, אז מבחינתי שאני רואה לי קרושן, אני חושב על זה ככה. אני חושב כאילו מה שעושים, זה לוקחים את X ומטילים אותו על כל הפסי העין, אבל אכפת לנו רק מהגודל, מהריבוע של הגודל, ועד אבל ממשקלים עם המיועד. אז ציור, אם אתם, אני אוהב ציורים, אז בציור, נגיד לנו רק שני ערכים עצמיים, ומה שציירתי, הצירים זה כאילו פסי 1 ופסי 2, ויש לכם איזשהו וקטור, סליחה, לפני הוקטור, נוצר את מעגל היחידה, שיהיה לנו איזשהו רפרנס, ואז נסמן את הערכים העצמיים, אז אולי פה ופה. כאילו הערך העצמי הראשון הוא 2 בציור שלי, וחצי או שתי שליש או משהו, הערך העצמי השני. נגיד, אז מה שיקרה עכשיו, כשתביאו לי וקטור, כשאני רואה מטריצה אני רואה אותה ככה, כשתביאו את הוקטורים העצמיים, עם הערכים העצמיים, והציור שאני רואה את הציור הזה, או אפילו אני קצת אוהב להגזים ונסתכל על הציור הזה. כאילו זה לאן M כאופרטור לוקח את המעגל היחידה, את הספירה, לוקח לאליפסה. אז עכשיו שאתם מביאים X, נגיד, הבאתם את זה אולי, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את היטל פה והיטל פה, אבל נמשקל בהתאם, כן? אז זה מוכפל פי 2 וזה מוכפל פי חצי. זה יגיע כאילו לזה וזה. כן, וזה הוקטור שיוצא. כאילו, האורך שלו זה מה. האורך שלו זה מה שחשוב, זה בריבוע הזה. צריך להסתכל על הריבועים. גיל, הוקטור שאתה לוקח לא נמצא על מעגל היחידה, לא האדום, השחור, ומה שקורה זה מתקבל הכתום, או שאני מתבלבל? אפשר, כן, אפשר, נכון, או שאפשר לקחת, כאילו בחישוב פה הנחנו לשם פשטות, שזה באמת האורך שלו אחד, אבל כן, אבל אתה יכול לקחת כל וקטור, בציור באמת כאילו לקחתי עכשיו את זה, אז כאילו וקטור שהוא לא על מעגל היחידה, ואז החישוב היה צריך לקחת את זה, ואז להכפיל חזרה, להפך בחזרה, אתה יודע. אבל, כן, אז כן, הציור לא התאים להוכחה, אבל זה באופן צדיד זה נכון. זאת אומרת, כן, כן, ברור, בסדר. תודה. מצוין. אוקיי, זה ready portion. עוד שאלה אחת, נחמדה, שהיא תוביל תכף למשפט המפקיד הזה. זה ש... אוקיי, בסדר, הבנו שמיו אחד זה המקסימום של הרדי קרושן, אפשר לכתוב את זה אפילו ככה, מיו אחד זה המקסימום, על כל ה-X שונה מ-0, כי X שווה 0 זה בכלל מוגדר. אוקיי, עכשיו הייתי רוצה לבטא גם את מיו 2, באיזושהי צורה של רדי קרושן. אוקיי, יש איזושהי, אם מישהו לא מכיר את זה, אבל יש איזושהי הצעה, שצריך להיות מונח לווקטור עצים שמתאים למיו אחד. בציור אני רואה את זה ממש בקלות, ולא בציור אני יודע לוקח. אני אראה את זה בציור רגע. שנייה, מיו 2 זה הערך השני הכי גדול? כן, מיו 2 זה הערך השני, עצמי הכי, הערך העצמי השני. כן, זאת אומרת, יכול להיות שהוא במקשר עם מיו 1. כן, אנחנו לא תמיד ספרנו אותה מלמטה למעלה? כאילו, בסדר, אתה בא לפלסיאן ספציפית, אבל פה אני אומר, קח מטריצה כללית, ובואו נסמן במיו אחד את הכי גדול, זה ככה אנחנו עושים ב-adjacent symmetry, למשל.
ובלפלסיה אנחנו מעדיפים לספור הפוך, כי הקטן הוא 0 ואז הם עולים. אוקיי, קיבלנו החלטות לגבי איך לסדר את הערכים העצמיים של הלפלסיאן, וה-Agency Symmetrix הם הפוכות, החלטות הפוכות בכוונה, כי הערכים העצמיים באמת מתנהגים הפוך, לפחות שהגרף רגולרי, אז ובאופן כללי שיש לנו מטריצה, אין לנו החלטה, אז במקרה הזה M היא סתם מטריצה, באופן כללי, זה לא מטריצה שכנויות של איזשהו גרף כרגע, זה סתם מטריצה סימטרית ממשית, ואז אני לא שמתי לב, אבל אני נוהג לסמן במיו אחד את הכי גדול, במיו שתיים את השני הכי גדול. אוקיי? סבבה. טוב, אז מצוין, אני חושב על זה כמו משחק. תחשבו על זה כאילו, אני חוזר לציור מקודם רגע, תחשבו על זה שיש לכם שני ערכים, טוב, אני אצלו אותו מחדש. תחשבו על זה שיש לכם שני ערכים עצמיים, במקרה הזה זה, טוב, יצא לך הכי קטן, אבל באופן כללי, אם היריב עכשיו, תחשבו שיש איזה יריב שרוצה להרוויח מכם כמה שיותר, רוצה להגדיל את הרייליק פורש, הוא רוצה לבחור איץ שממקסם את זה. אז אם אתם תיתנו לו לבחור מכל המרחב, הוא ייקח את פסאי אחד, הוא ייקח את הוקטור העצמי, שמתאים לערך העצמי הכי גבוה, כי זה ייתן לו את הרייליק פורש הכי גבוה. אז אם אתם רוצים שהוא לא יוכל לעשות את זה, אם אתם איכשהו רוצים לבטא את מיו 2, שזה כמו להגיד, אני לא מוכן שהוא ירוויח את מיו 1, זאת אומרת, אז הדבר הראשון שאתם חייבים לעשות זה לפסול ממנו את האופציה לקחת את הוקטור העצמי הראשון. כי אז הוא יוכל לקחת איזשהו, הוא יכול לקחת את מי אחד. אז לא ברור שהוא יוכל לקחת בדיוק את מי שתיים, אבל לפחות אנחנו לא רוצים שזה יהיה מי אחד. אז במינימום שאנחנו נרצה לבקש, זה אסור לך לקחת את פסא אחד. אז הניחוש הראשון, והוא הניחוש הנכון, זה להגיד שמי שתיים, תכף נעשה את זה באופן כללי, אבל אני חושב שנוח לראות את זה לשתיים. זה למקסם על כל ה-X, ששונה מ-0, בסדר, אבל שגם ניצב לפסאי 1. בדרך כלל זה יהיה הוקטור שכולו אחד עם בגרף רגולרי וכולי, אבל באופן כללי, פסאי 1 זה הוקטור העצמי שמתאים לערך העצמי הכי גדול. אתם לא רוצים שהוא ייגע בו, אתם לא רוצים שהוא יבחר שום דבר שיש לו לתן מפה. מה שאתם באמת לא רוצים זה שהוא ייקח רק את פסאי 1, אבל איכשהו, אם כבר, שלא ייקח שום חלק מפסא אחד, ואז אתם מקווים שאולי זה יהיה מ-2, וזה באמת נכון. למה? איך הוא יכול, בוא נתחיל מהדבר הפשוט, איך הוא יכול לקבל את מ-2? זאת אומרת, למה נכון שהמקסימום הוא לפחות מ-2? אם הוא לוקח את פסא 2. בדיוק. מותר לו לקחת את פסא 2, כי הוא ניצב לפסא 1, ופסאי 2 זה וקטור עצמי, אז הרייליק קוושנט ייתן את הערך העצמי המתאים שזה מיו 2. במילים אחרות, זה שאמרתם לא לקחת שום דבר מפה, לא מפוסל ממנו, ממש לא מפוסל ממנו לקחת משהו מפה. מצד שני, הוא לא יכול להרוויח יותר ממיו 2, בגלל הפירוק הזה שהיה לנו מקודם. חזור עליו רגע, זוכרים את הפירוק הזה, ונעתיק אותו, כדי שהוא נקי לנו. אז נכון, אם אתם מסתכלים על זה רגע, בגלל שאתם לא מאפשרים לו לקחת כלום מפסא 1, זה אומר שה-inner product פה עם i שווה 1, מפסא 1 של x הוא 0, כי הוא צריך להיות ניצב לפסא 1. מכריחים אותו לקחת מישהו שניצב לפסא 1. זה אומר שכש-i שווה ל-1, פה יש 0, אז הסכום הזה מתחיל מ-i שווה 2 בעצם, אפקטיבית. אוקיי, ואז אותו שיקול כמו מקודם. אם הוא מתחיל מ-i שווה 2, אז הכי שווה לו לשים את כל המשקל על מיו 2. זאת אומרת, הוא לא יכול להרוויח יותר מ-מיו 2. אז הוא יכול להרוויח מיו 2 מידי בחירה של פסאי 1, סליחה, פסאי 2, והוא לא יכול להרוויח יותר, כי תחת האילוץ הזה, הסכום הזה מתחיל מ-2, וכשהוא מתחיל מ-2, הוא צריך לפזר כאילו וקטור באורך 1, על להטיל אותו בצורה כזו, מה שנותן איזשהו צירוף כמו קונבקסי של המיועיים, אז הכי שווה לו לקחת את הכל למיוע שתיים. בסדר? יאללה, בעצם אינדוקטיבית זה עובד לי על כל ערך עצמי שאני מתחיל לרוץ, נכון? ועכשיו הוכחת את זה. אז מצוין, אבל לפני שאני יודע, כי זה נראה כאילו מפחיד שמסתכלים על זה,
אני רוצה, גם יש פה מקס ומיל, יש פה משהו קצת טיפה אחרת מה שאמרנו, תנו לי לכתוב את מי שתיים בדרך אחרת, עוד טיפה, זה אותה דרך, זה אותו דבר, אבל פשוט בשתיים אין כמעט הבדל וביותר יש הבדל. אז אפשר לכתוב את מי שתיים, וזה הוביל למשפט שאתה אומר, בדיוק, נזיז את זה הצידה, אפשר לעשות את זה כמו משחק כזה, במקום להגיד לו, במקום כאילו להתייחס בכלל לפסאי אחד, אני רוצה הגדרה כאילו איכשהו שלא מתייחס לפסאי מקודם. סתם, כי יותר נוח לפעמים, לא להבין מה הם, ולתת הגדרה שלא תלויה בהם. כאילו, היא כן תלויה בהם, אבל לא צריך לכתוב את הפסאי. אז אפשר להגיד, כל הסוד זה אפשר להגיד, בוא נעשה משחק. מקודם, במיו אחד, אני נתתי לך לבחור מכל העולם. ואז לקחת את הפסאי אחד. עכשיו מה שאני אכריח אותך, אז אגב אני אסתכל, יש לי שתי גרסאות, עכשיו מה שאני אעשה, אני אגיד לך, תבחר מכל העולם, אבל אל תבחר וקטור, תבחר תת מרחב ממד 2, ואני אבחר את זה שאני רוצה משם. זאת אומרת, אז זה לא שאתה מותח לבחור איזה וקטור שבא לך פתאום, מותח לבחור שני וקטורים בעצם, מרחב ממד 2, אז אנחנו הולכים למקסם. אני רק אכתוב, אז הולכים למקסם על כל התתי מרחבים של RN, שהממד שלהם הוא 2, בניגוד לפה שכאילו הממד פה הוא 1, נגיד מה X זה כמו להגיד הממד, המרחב שנפרץ על ידי X, כי לא משנה איזה וקטור תקרו פה זה ייתן אותו דבר, כפולות של X נותנים אותו דבר. אז כאן אנחנו רואים את המשחק, במשחק אחר רואים, זה לא כמו מקודם שאני יכול להלץ אותך לא ללכת לפסא אחד, זה הולך לקרות אוטומטית, אבל מה שאנחנו הולכים לעשות זה, אתה תבחר תת מרחב ממד 2, ואני אבחר מי שאני רוצה משם. אז אני אבחר מינימום כי אני רוצה שהוא יפול, על כל ה-X ב-S, נניח X או 0, של X transpose עם X, X transpose. ואני טוען שגם זה שווה למי שתה. שאלה אחרונה רק בהקשר הזה, זה בדיוק כמו המינימקס של בלקוול ושל פון נוימן, זה כאילו אותו עיקרון של המשחק הזה שהם משחקים שם. האחד רוצה למקסם, השני רוצה, וזה גם בדיוק אותו דבר שזה שולח את זה, את הערכים העצמיים פה, אז זה כמו ה-payment vectors שם, אם אני מבין את זה נכון. אני הייתי רוצה להגיד לך כן, אני לא, זאת אומרת, זה אנלוג נשמע נהדר, אני פשוט לא יודע, אבל אני צריך, אני מבין מה אתה אומר, אני כזה, אם הייתי זוכר לפני 10 שנים, מה למדתי בדיוק בקורסים האלה, אז הייתי אומר כן. אוקיי, תודה. אבל אם אתה זוכר, אז אני בטוח שאתה צודק. אבל כן, זה באמת אותו עיקרון, זה בטוח. האמת היא שהמקסימום תכף שווה למין מקס, זה בכלל, אבל אוקיי. אבל למה זה נכון? רק בואו פעם נבין את זה. כאילו בואו נעשה את זה לדוגמה הספציפית הזאת. למה אפשר לקבל את מיו 2? זאת אומרת, למה לא נוכל להתחמק מלשלם לו מיו 2? מה הוא ייקח כתור S? המרחב של פסאי 2 ועוד משהו. הראשון והשני. נכון, בדיוק, פסאי 1, פסאי 2. הוא ייקח את S, זאת אומרת, אם ניקח את S להיות את, אני חושב ש... טוב, אם ניקח את S להיות הספן של פסאי 1, פסאי 2, כאילו הוא זורק את פסאי 1, לא טוב, אתה מכריח אותי לקחת משהו של 2. אני חייב להרוויח מיו 2, אז אני אקח את הכי הרבה שאני יכול להרוויח, ואתה תקזז משהו. אז הוא אומר, קח את S להיות ספן של פסאי 1 או 2, ואז אני יודע בדיוק מה אני רוצה לעשות. אני לא רוצה לקחת שום דבר מפסאי 1 וקחת רק מפסאי 2, כשאני בא לחשת המינימום. כי הוא אמר לי, תשלם לי מפה, אז אני אשלם הכי מינימום שאני יכול. וזה יצא בדיוק מיו 2, זה בעצם ייתן את ההגדרה הזו, אני אקח כאילו מישהו שניצב לפסאי 1, לקחת פסאי 2. אז זה אנחנו כבר יודעים. זה פשוט על ידי זה שהוקים S להיות ספן של פסאי 1, פסאי 2. מותר לו לקחת את זה, ואנחנו נרוויח, אנחנו נשלם מיו 2. אלא אם כן יצאנו לא חכמים שיימנו יותר, נוכל לשלם מיו 2. הכיוון השני הוא טיפה יותר מעניין, אני רוצה לעשות אותו בכל זאת, למרות שאתם יכולים לעשות אותו בקלות, כי איכשהו אני חושב שזה, איכשהו זה עוזר להבין את זה, לסוף, לא יודע. בואו נעשה אותו רגע, בסדר? את הכיוון השני. ואז אני מרגיש שלא צריך להוכיח את זה, כי זה אותו דבר, זה איכשהו שפט. ההוכחה הכללית היא בדיוק אותו דבר, כמו שאני אעשה עכשיו, אני נמצאת את הספימן. ההוכחה שמיו כללי שזה גדול שווה, זאת אומרת שהמיו הרלוונטי הוא לכל יותר המקסימום, זה בדיוק לקחת את הספן של הפסאים הראשונים, והכיוון השני זה בדיוק מה שאני אעשה עכשיו, אבל יותר אינדקסים. אז בואו נעשה את הכיוון השני רגע, אז נלחק כאן,
לא מה שצריך את הצירים האלה, אני לא יודע מה נעשו שם. אוקיי. אז, תראו, אני רוצה להוכיח עכשיו כך, נכון? זאת אומרת, אני רוצה להוכיח משהו שרע מבחינתי, משהו שריבו רוצה לדעת, שאני צריך לשלם מיו שתיים, לא יעזור. לא, סליחה. אני רוצה להוכיח דווקא מה שאני רוצה, שאני לא צריך לשלם יותר מיו שתיים. הוא הכריח אותי לשלם מיו שתיים, על ידי בחירה של ספן מקסי 1 ו-2, אני רוצה להוכיח שאין בחירה יותר טובה. זה מאוד אינטואיטיבי, כי מה תקראו? או של מקסי 3, אין פחות, אבל פורמלית, בכל זאת. אז הנקודה לשים לב זה שכאילו, בגלל שהממד, רגע, סליחה, אני מצטער, טעות שלי, אני רציתי להוכיח, וגם על זה התכוננתי, אני רוצה להוכיח את המשפט, יש לו שני חלקים, אז אמרתי, כיוון אחד אני אעשה פה, וזה כיוון השני אני אעשה פה, אז, כי פה הוא יותר קשה, אז אתם תוכיחו לעצמכם שזה נכון, או תקראו בספילמן, אבל תוכיחו לעצמכם פשוט, וקל. זה יותר קל מהכיוון השני בדבר, באותו כיוון בדבר השני שאני רוצה לעשות. ואז, אוקיי, אז זה תרגיל, ואני רוצה לתת עוד דרך לבטא את מיו שתיים, כתור מין של מקס, ואותו אני הוכח את הכיוון הזה, כן? כי הוא קצת יותר טריקי. ואני חושב שספילמן לא עושה אותו גם, אז כאילו עדיף שמה שכתוב שם, תצטרכו לעשות לבד, ומה שלא כתוב שם, אני עושה, כן? אז עוד דרך כאילו, ושלושת הדרכים האלה הם שימושיות בכיוונים שונים, אז כאילו כדאי להם, אנחנו כבר היום משתמשים. אז עוד דרך לבטא את מיו שתיים, גם את מיו אחד, אבל שם זה יוצא קצת ריק כזה, זה כתור מין של מקס. אז מה שאנחנו יכולים להגיד זה, אני אכתוב את זה ואז אתה תכנס לזה, זה מינימום על כל המרחבים, שהממד שלהם הוא N פחות אחד. בדרך כלל זה יהיה, רק אני אגיד שבדרך כלל זה יהיה N פחות K ועוד אחד. זה K שווה 2 פחות. אבל במקרה הזה, זה תבחרו הכל חוץ מוקטור אחד, וזה מובן, ואז נמקסם כמו מקודם, את הריאליק פורשן. למה זה הגיוני? כאילו המשחק פה עכשיו, אני מניח, אם רוצים לתאר את זה כמשחק, ואנחנו עכשיו אומרים לו, האמת שזה מאוד דומה לזה, להגדרה הראשונה שהייתה לנו פה. אנחנו עכשיו אומרים לו, לנו מותר, אנחנו מתחילים, ואנחנו אומרים לו, אנחנו לא יודעים לך לבחור מכל המרחב משהו, אנחנו מגבילים אותך למרחב מ-N פחות אחד, משם פיקח. שזה מה שקרה פה, פה הגבלנו אותו למרחב, ההגבלה שלנו הייתה כבר מתוחכמת, כבר ידענו למי להגביל. פה אנחנו פשוט אומרים מינימום. כן, פה אמרנו, אנחנו מגבילים אותך לא לקחת מפסע אחד, לקחת מהמשלים, מהפרק של מפסע אחד, ופה זה הגדרה כללית יותר שלא מתחת מפסע אחד, אבל המינימום פשוט החזיר את מפסע אחד. אז ההגדרה הזאת אומרת, אנחנו מאפשרים לך לקחת, זאת אומרת, אנחנו בוחרים תת מרחב ממד N פחות אחד, או לחילופין בוחרים את הנורמל כזה, בוחרים מאיפה לא לקחת, והוא צריך למקסם מתוך המרחב הזה. בניגוד למקודם פה, שהמשחק היה אחר, הוא בחר תת מרחב ממד קטן, ואנחנו הבאנו למינימום מתוכו, עכשיו אנחנו קודם כל מקבילים אותו, ואז הוא מקסם שם. אז אוקיי, אז זה ש טוב, ברור שאי אפשר לקחת יותר ממיו שתיים, כי אפשר לקחת את S להיות כמו שלקחנו אותו מקודם, בהגדרה הראשונה. הספן של פסאי 1, המשלים של הספן של פסאי 1, הספן של פסאי 2, פסאי 3 וכו'. כן, נכון, אנחנו צריכים לבחור אותת מרחב ומעדן פחות 1, פשוט לא ניקח את פסאי 1, ניקח את השאר, שזה בדיוק כמו להגיד, תיקח מישהו בניצב לפסאי 1. אז הכיוון הזה, זה שאי אפשר להרוויח יותר, נכון זה ככה? הוא נכון, כי עזבו את המינימום, מצאנו מישהו שאי אפשר להרוויח להם יותר, המינימום הוא רק פחות. נכון, מצאנו אסטרטגיה, שבה S הוא הספן של פסאי 2, פסאי 3 וכו', שתבטיח שהכי טוב שיכול לעשות זה מיו 2. השאלה היא למה אי אפשר
למה, למה זה, למה זה הדוק? זאת אומרת, השאלה היא, למה הוא יכול להגיע למיו 2? כן? אולי יש בחירה יותר מתוחכמת מ-S, שהוא המשלים של פאי 1. אין, אבל אולי יכולה להיות כזו. והתשובה היא שאין, כי אני אגיד בקצרה, כי כל תת מרחב מימד n פחות 1 ייחתך עם הספן של פסאי 1 ופסאי 2, כי הסכום הממדים הוא n ועוד 1. נכון, אז אם ניקח, אז s נחתך באופן לא טריוויאלי עם הספן של פסאי 1 ופסאי 2. בשיקולי ממד, כי הממד פה הוא n פחות 1, ממד פה 2, ממד סך הכל n, סכום ממדים הוא n ועוד 1, זה אומר שיש משהו בחיתוך. עכשיו, זה לא אומר שפסאי 1 או פסאי 2 נמצאים ב-S, אבל זה אומר שאיזשהו צירוף שלהם נמצא ב-S. איזשהו אלפא פסאי 1 ועוד בטא פסאי 2. ומה שאתם יכולים לכתוב אם אתם רוצים, זה שזה אומר שהוא הרוויח איזשהו צירוף, כתלות באלפא ובטא האלה, הוא הרוויח איזשהו צירוף של מיו 1 ומיו 2. זה יהיה אלפא, זה יהיה מיו 2, אני שכף. אני רק אכתוב את זה, עשיתי את החישוב מקודם, אז אני כבר זוכר. אז כאילו, זה אומר שאלפא פסאי 1 ועוד בטא פסאי 2 נמצאים ב-S, ואז הם עושים את ה-Ready Equation, את החישוב של ה-Ready Equation, ולוקחים את זה להיות X. כן? אז כאילו, בסך הכל מסתכלים עכשיו על... נגיד וכבר נרמלנו, זאת אומרת, נגיד שאלפא בריבוע ועוד בטא בריבוע זה 1, זה היה נרמול, כאילו, נגיד עליהם. אז אם אתם חושבים עכשיו מה ה-Ready Equation פה, פשוט כתבתי אותו בשביל הוקטור הספציפי הזה, אז אתם תקבלו תקבלו, אם אתם משתמשים בזה, תקבלו U2 ועוד אני חושב משהו, בטא או ריבוע משהו, U1. פה אני צריך להסתכל במספר, אבל בכל מקרה זה לפחות U2. אז צריך להיות אלפא, כמו בוחר אותו. שהתמחקתי את המחקת, סליחה, מיו 2 ועוד אלפא בריבוע מיו 1, אז לפחות מיו 2. כן, זה מה שהוא ירוויח מכל הסיפור הזה. אוקיי, אז בכל מקרה באופן כללי יש לנו את הדבר הזה, שאני קצת פותחית, שאני אומר פעם ראשונה, אז רק רציתי לעשות 2 לאט לאט, אז באופן כללי אפשר לבטא, וזה סופר שימושי, אפשר אפילו לחשוב, לא רק לבטא. לחשוב על הערכים העצמיים כבעיית בעיית אופטימיזציה. וזה אני חושב הדרך שמנתים על זה גם. כי אז אפשר לפתור כל מיני לינאר, לא לינאר פרוגרמס כי זה ריבועי, אבל סמי דפיניט פרוגרמס. אבל, או לחשוב על זה בפילים שיש לנו. אבל אפשר לחשוב על מיו-K, על הערך העצמי ה-K, לא משנה מי המטריצה, לפנסיאן וכולי, כך שהיא תהיה סימטרית ראשית. אפשר לחשוב על זה כבעיית מינימיזציה או מקסימיזציה, או מקסימיזציה של מינימיזציה, ולהפך, שבה מ-UK, דרך אחת לחשוב על זה, זה אנחנו בוחרים, אנחנו אומרים לו, תבחר תת מרחב ממד K, אז כאילו כמה ש-K יותר גדול, הוא צריך לבחור משהו יותר גדול, ומשם אנחנו לוקחים מ-U, אז כמה ש-K יותר גדול, ה-U יצא יותר קטן, כי זה מוכל אחד לשני, נכון? הדרך השנייה לחשוב על זה, זה השוויון הזה, אנחנו קודם כל מקבילים אותו, קודם כל טוב, אנחנו מקבילים אותך למרחב מממד n פחות 2, n פחות 3, תלוי עם ה-k, ומשם אתם מקסם. אז כמה שה-k יותר גדול, אנחנו מקבילים אותו יותר, אז המקסום שלו יותר נמוך. אוקיי, והכל פה קורה עם שוויון, כי תמיד אפשר לקחת את ה-x להיות הפסאי המתאים. הוא אדיש לכל המקסימום והמינימום, לא חפש. אוקיי, אז לדבר הזה קוראים The Courant Fisher Theorem. אני כן מציע לכם להוכיח את זה לבד או להסתכל אצל ספידמן, זה פשוט עושה מה שאנחנו עשינו, אבל נגיד לשלוש, אל תעשו, אין שום היגיון, אין שום סיבה אחת. ברגע שזה שתיים זה כבר בסדר, אבל כבר עשיתי את זה. בשלוש איכשהו מרגישים את הכל. בסדר, אז סתם תקחו את הזמן שלכם ותעשו את זה, זה לא ממש עוזר לקרוא את זה אצל ספידמן, כי הוא גם עושה רק חלק מהכיוונים, וגם זה מסוג הדברים שיותר נוח לעשות בידיים. למשל, ממש לפתוח פה,
להבין שצריך לכתוב את זה, ולכתוב את זה, ולפתוח את זה, ולראות שמקבלים משהו מעשו בזה, איכשהו זה, זה עוזר לחלחל. ואנחנו נשתמש בזה המון, הקורנט פישר פירם, לפעמים ככה אנחנו נחשוב עליו. גיל, אתה יכול רגע לחזור שקף אחורה? זה לא צריך להיות שווה לכאילו בטא בריבוע מיו 2 ועוד אלפא בריבוע מיו 1, וזה פשוט גדול שווה ממה שרצינו. אז בוא נראה, בוא נראה, באמת? אתה צודק, אני מרגענו עד לשם, אז אני נמצא לי איזה מקום. אוקיי, בוא נבוא לפס הזה, כמו שהוא פס כזה ריק. אז נעתיק את זה. אוקיי. אז, טוב, אז קודם כל בוא נפעיל, בוא נפעיל את זה. כן, M על פסאי 1 זה פשוט מיו 1, ו-M על פסאי 2 זה מיו 2. אז בוא נשאיר את הוקטור השמאלי שם כמו שהוא רגע. יש כמה דרכים לעשות את זה, אבל איך שזה נוח לי. אז פה יהיה כתוב, במקום M אלפא פסאי 1, יהיה כתוב פשוט אלפא מיו 1 פסאי 1, כי M על פסאי 1 הוא נעלם ומחלב במיו, ופה יהיה בטא מיו 2, בטא מיו 2, פסאי 2, נכון? ועכשיו, נעבור לפה, סליחה לבלגן, יש פה אינר פרודקט, אבל פסאי 1 מול פסאי 2 לא תורם כלום, נכון? רק פסאי 1 מול פסאי 1 ופסאי 2 מול פסאי 2, כמו אותו נורמלי. זאת אומרת, שניקח את זה כפול זה, אני אקבל 0, וגם את זה כפול זה, אני אקבל 0. נשאר רק את ה, כאילו, הלחסונים. אז בצד, ברמת הפסאי 1, נקבלים אלפא בריבוע מיו 1, אוקיי, פסאי 1 טרנספורס פסאי 1 זה 1, ועוד בטא בריבוע מיו 2, נכון? כי זה כפול זה, הפסאי 2 טרנספורס פסאי 2 זה 1, הוא אותו אורך 1, זה האורך שלו. ואז יש את בטא כפול בטא כפול מיו 2, זה בטא בריבוע מיו 2, ואמרנו, פשוט אמרנו ש, זאת אומרת נרמלנו, אחרת זה היה נכון, זה לא היה ריאלי קורושן, אז אמרנו שאלפא בריבוע, זה אפשר לחשוב את זה כמו 1 פחות בטא בריבוע. אוקיי, אתה צודק. אז כל כך בריבוע אני אכתוב 1, אוי, נכתוב 1, פחות בטא בריבוע, אז אפשר לכתוב את זה ככה, אני אומר. אבל זה הדבר הנכון, אני חושב. כי אלפא בריבוע ועוד בטא בריבוע זה 1. רגע. מה? זה יצא גדול מדי, לא? לא אמורים לקבל אחד, אמורים לקבל מיו אחד. רגע? אלפא בריבוע. זה משמור. אוקיי. אני רואה שאני צריך לעשות את צעד צעד. לא, כן, מה? לא, בסדר, מצוין. אוקיי, הנה. פשוט לא חישבתי נכון. וזה, תסליחו לי, שווה למיו אחד ועוד בטא בריבוע, מיו שתיים פחות מיו אחד. אוקיי, זה יותר גאו. אז זה הדבר הנכון, לא מה שכתבתי, אז אפשר לקבל מיו אחד, זאת אומרת, שימו, הדבר הזה הוא שלילי, כן? מיו אחד יותר גדול, הוא אפס. אז עדיף לכם לקחת מיו אחד, כל חלק שתשימו על בטא, על מיו שתיים, ברגע שתגדילו את בטא, רק תפסידו. ותפסידו את ההפרש, מיו שתיים. אוקיי, מצוין, אז אני מוחק את ה... כי עכשיו חישבנו את זה. אוקיי? לדעתי הדברים האלה, העובדה, מה שאני אוהב בתחום הזה, בניגוד להרבה תחומים אחרים שאני מתעסק איתם, זה שהמרחק בין האינטואיציה להוכחה היא מאוד קטנה. ההוכחה נראית מאוד אחרת איכשהו מהאינטואיציה בהתחלה, כי האינטואיציה היא כמה הוא יכול לשים על זה וכו'. אבל אז פשוט כותבים את זה רגע. ושתי שורות מגיעים, כאילו מגיעים ל... האלגברה הלינארית היא מאוד פשוטה, ומגיעים לתוצאה שאפשר עוד פעם לתת לאינטואיציה. עדיף לשים את כל המשקל על פסאי 1, כי בטא, המשקל על פסאי 2, רק יזיק לנו, אם יש מישהו, זאת אומרת, אם יהיו 2 קטן מיו 1, אם יש סיבה לא לעשות. אם יהיו 2 שווה למיו 1, זה אפילו אומר לכם, לא משנה איך לעשות. בכל מקרה תקבלו מיו 1. זאת אומרת, יכול להיות שמיו 2 שווה מיו 1. במקרה הזה לא משנה כמה משקל תשימו על הראשון, וכמה תשימו על השני. ושניהם יקבלו מיו 1. אוקיי? אוקיי, אז רק לפני ההפסקה, זה סתם שקט ומצחיק, לא חשוב מאוד לנו, אבל בונוס.
אפשר היה לשאול, זה לא הגיוני לשאול את זה, אבל היה אפשר לשאול, אבל זה לא הגיוני, בכל מקרה, היה אפשר לשאול, אם אפשר, כאילו אנחנו מבינים את הערכים העצמיים, אבל אנחנו עדיין לא מבינים את הוקטורים העצמיים, בשקט בהרצאה הבאה נבין, כאילו אחרי הסקה, נביא קצת יותר, עוד. כאילו, מה יש שם? מה הכניסה החמישית של הוקטור העצמי השלישי? מה המשמעות, לא יודע, לא יודע, פיזיקלי, מה קורה שם? מה זה עושה? אז לא ברור, זאת אומרת, אנחנו בהרצאה הבאה בדיוק נדבר על זה, אבל לא מאוד ברור, ואז מישהו מוכיח משהו מאוד מוזר, שמסתבר שזה ידוע אצל יעקובי בסוף, תמיד זה ככה. אבל זה זוג פיזיקאים, שהוכיחו משהו מאוד משונה, והם הוכיחו שבעצם אפשר לשחזר את הוקטורים העצמיים של מטריצה, על ידי זה שמסתכלים על הערכים עצמיים של מטריצה אחרת. זאת אומרת, הוקטורים העצמיים הם בעצם מקודדים ערכים עצמיים של מטריצה קשורה. אז מה אני מתכוון בדיוק? וזה רק בונוס, בסדר, אנחנו לא צריכים את זה, אבל זה פשוט כל כך מגניב, אני לא יכול לא להגיד את זה. נגיד, יש לכם מטריצה סימטרית ממשית, צריך להיות פה גם ממשית, בסדר? עם ערכים עצמיים למדה 1 עד למדה n, באופן כללי זה נכון להרמיטית, אבל אנחנו לא מדברים על זה. ככה. ונגיד שכרגע נסמן את הוקטורים העצמיים בפסיים האלה, אז אתם יכולים לשאול את השאלה, מה הכניסה ה-J של פסי I, כן? ובדרך כלל אני אגיד לכם, לא יודע, איפה אני יודע, תלוי, מה שיצא שם. אוקיי, אבל מסתבר שאפשר להביע את זה, או את הריבוע של זה, באמצעות, אומרים, פה יש רק ערכים עצמיים, נכון? אין פה וקטורים עצמיים יותר? פה ספציפית בצד הזה, צריך כאילו לחלק את זה שיצא את השפעים אנחנו בשקט. פה בצד הזה, רואים ממש את זה המטריצה M שלכם, ופשוט לוקחים את הערך העצמי ה-I, I זה אותו וקטור עצמי שנפחת לכם אלו, פחות הוקטור העצמי הרץ כזה, K, כש-K רץ מאחד עד N, לא כולל I, כי אחרת זה לא מתפס. ובצד הזה... איך אתה קובע בדיוק מהו ה-I, כאילו זה... איך כאילו אתה קובע שזה I דווקא? זה לא ברור, כאילו איך אתה יודע ש... זה לכל I ו-J נסחה. כן, זה נכון לכל ה-I ו-J, עמדה שלה. או אתה אומר, יש לך חופש בבחירת הווקטורים, או משהו. איך אומר אפשר לספר את זה בצורה שונה, איך אתה קובע? לא, אבל אני, הפסא אחד הציין הם, כן, הם... איך עצמי נקבע לפי הקסים האלה, הסדר? כן. כן, כן, פסאי אחד מתאים תמיד ללמדה אחד וכו', ואני גם חושב ששכחתי להגיד שם אורתו נורמלי, בסדר? כאילו כרגיל, לא צריך להגיד, אחרי זה אפשר להכיל בשתיים. אם יש כפילויות בערכים עצמיים, אז יש לך אפס בצד אחד, לא? כן, אבל בדיוק, אבל גם יהיה אפס בצד השני, אז איכשהו... אבל איך אתה מסיק מזה את ה-PCAJ? אתה לא תסיק, אבל כפות זה לא נכון. כנראה אפשר גם להתמודד עם זה, עם נוסחה הכי פשוטה שמצאתי אפילו לא במאמר, אלא בבלוג פוסט של פרי טאו, אז כנראה הם יודעים גם להתמודד עם הדברים האלה. פיזיקאים אני חושב בדרך כלל מאוד שני, הם קצת מרגישים את זה, והכל בסדר, אבל זה מדי מחשב, אני לא חושב להריש כאן. אבל בכל מקרה, בצד שני, רק אני אגיד שאין רק את M עצמה, גם פה יש כאילו את, גם פה יש את למדה I של M כמו פה, אבל פה ה-K הרץ הולך על מטריצה שתלויה באותו J, עד עכשיו J בכלל לא נכנס. שאכפת לנו, איזה כניסה. ו-MJ זה פה סימון למטריצה שנוצרת על ידי שמורידים את העמודה והשורה J. נסכים על הערכים העצמיים שם. די מגניב לדעתי. מאוד לא צפוי. זאת אומרת, למרות שזה היה ידוע 250 שנה. נראה כמו את זה כלל קרמר. הם לא הוכיחו את זה ככה, אני לא יודע. טרי נתן איזה 100 הוכחות בבלוג, והוא כותן איזה מאמר. טרי זה טרי. יש פה את הבלוג פוסט שזה מאוד נחמד, כי את ה-30% הראשונים אפשר להבין בקלות, ואז אני רוצה כרגיל. אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, זה סתם היה בשביל הכיף, בסדר? כל מה שאני רוצה לקחת מההרצאה הזו, זה כמובן את הספקטרל דיקומפוזישן, ואת הקורנט פישר. שאנחנו נשתמש בהם עכשיו, אנחנו נתרגל אליהם. בסדר? אז נחזור עוד 10 דקות. גיל, אפשר שאלה? כן. בהפסקה? אתה יכול? אני קצת פספסתי את הקטע של הציור שלך, יש מצב להסבר חשוב? הציורים האלה?
מהסוג הזה, נכון? שנייה, זה בדילי אצלי פשוט, אז הנה, כן, זה בדיוק. אני לא כל כך הבנתי, איך הבנת שאם זה הראשון הכי גדול, אתה תיקח את הוקטור העצמי פשוט, אם זה השני, אתה תשתמש בו, אז אם תוכל להסביר שוב, אני אמר חסמך. כן, אז דווקא בוא נלך לנפש שלי, עכשיו ציירתי זה טוב. יש שקף ממש על זה. אוקיי, אז בגלל אספקט הדיקומפוזישן, טוב, זה כמעט שקף על זה. טוב, סליחה, אני נלך לפה. השקף מדבר על mx, לא x טרנספוז mx, זה לא בדיוק אותו דבר. אוי, ומה זה? אז נמצא לנו פינה פה. זה פשוט שכפל. אז נכון, הספקטרל דיקומפוזישן אומר לך ש-X טרנספוז MX שווה לסכום למדה I, ואז ההיטלים בריבוע. נכון. אוקיי, עכשיו ציורית, בעיקרון פה זה מספיק, אבל איכשהו הציור יותר חוזר לי. אז ציורית, יש לך, נגיד זה פסאי 1, ציירתי את הצירים כבר שמתאימים לוקטורים עצמיים, זה פסאי 2, ובוא נסמן, אוקיי, וזה מעגל היחידה, וזה... נדבר כרגע על פשוט דו מימד? כן. זה נכון, כן. בכללי, אבל איכשהו קשה לצייר. ואז יש לך את פסאי 1, למדה 1 נגיד שזה פה, ולמדה 2 אולי זה פה. 1.5 ושליש או משהו, מה שיצא שם. ואז אתה יודע שאם מישהו בא לך עכשיו עם וקטור יחידה, זה, אז מה שהריילי קורשן תיתן, כן, זה כבר וקטור יחידה, אז אכפת לנו רק ממה שכתוב פה, זה גם הנורמל, הוא ייקח את הוקטור שלך, הוא יפרק אותו לפי ה... לפי כמה משקל יש לו על כל בסיס, כל דבר בסיס, נגיד ניקח את זה, ככה, והוא ייקח את הריבוע של זה, בסדר, אבל אני לא אצל את הריבוע של זה, הוא ייקח את הריבוע של זה, ואז יכפיל בלמדה עין, או במיו עין. אז אם אתה, תמיד יש לך תקציב, אתה צריך לבחור את הזווית, כאילו שתיתן הכי טוב. עכשיו, כאילו, אתה חושב שהווקטור הזה מסתובב פה על המעגל היחידה. אז הכי שווה לך למקסם, אם אתה רוצה למקסם, הכי שווה לך ללכת על הפסאי 1, על החלק שנותן לך הכי הרבה. אבל זה רק במקרה שפסאי 1 כאילו באמת על הציר האופקי, כאילו לא בהכרח זה הוקטורים העצמיים שיהיו לך ככה. לא, אבל אני מצייר את הוקטורים, אני מסתכל על הבסיס שנפרס על ידי הוקטורים האוטונומיים. זאת אומרת, אין טעם להסתכל על הוקטור היחידה, אתה מבין? בעצם זה מה שהספקטרל דיקומפוזישן אומר. הוא אומר שיש בסיס אוטונומלי שמאוד נוח לעבוד איתו, כשאתה מבזים המטריצה, אז אין טעם לעבוד עם הבסיס כאילו עם, אתה יודע, 1-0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 -
כאילו, אתה יכול לחזור ולחזור, זה בדיוק ה... זה בדיוק כמו שכתבנו, אם היו טרנספוז, אם היו פסאי, אם היו... כמו זה ככה. גם היו טרנספוז, אבל... אבל לא צריך ללכת ולחזור, עדיף לך ממש לעבוד במקום הנכון, ביחס לצירים כאלה. כאילו, אני לא מבין, כאילו, אתה אומר הכי רחוק לי כביכול, אז אתה, אבל כאילו, בחרת את הוקטור העצמי שלך שיהיו הצירים, אז כאילו, אני אומר, אם לא היו הצירים, לא בכך זה הוקטור העצמי שלך, זה מה שהכי, או שאתה מגדיר את הצירים לפי הוקטור העצמי. אני מגדיר את הצירים ככה, זה עדיין היה נכון, כי זה לא משנה, זה לא תלוי בסיס, אבל נוח לראות את זה על ידי עבודה עם הבסיס הזה. אוקיי, סבבה, אז אני איתך.